היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לערוץ שלי, או תודה רבה אם זאת הפעם הראשונה שאתם מצטרפים אליי בערוץ. מי שעוקב אחריי בוודאי יודע שאני עשיתי שינוי משמעותי בחיים שלי, בעיקר בתזונה שלי, אבל לא רק. כבר יותר משנה שאני אוכלת בתזונה קטוגנית, ושבאופן כללי שיניתי המון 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 הרגלים שהיו לי מלפני. בין היתר הורדתי 17 קילו מהמשקל, התחתבתי, שיפרתי את ההפרעות קשב וריכוז שלי בצורה מדהימה, שיפרתי את מדדי הסוכר בדם, שיפרתי את נתוני הכולסטרול שלי. באופן כללי אני הרבה יותר בריאה היום, אני הרבה יותר שלמה עם עצמי, ואני פשוט מרגישה הרבה יותר טוב. מתוך השינוי המשמעותי ומתוך הבנה של כמה זה באמת שינה אותי, שינה את הגוף שלי ושינה גם את האור שלי, אני החלטתי ללכת גם ללמוד את זה באופן קצת יותר רציני, אז אני כרגע גם סטודנטית לתזונה ממכללה בקנדה, אבל כל זה נשים רגע בצד, ואני אספר לכם על בעצם איך הגעתי לכל השינוי הזה ולמה כל כך חשוב לי לשתף את זה. מאז שהורדתי 17 קילו, כל כך הרבה אנשים פונים אליי, בעיקר באינסטגרם, ומבקשים ממני לספר את הסוד על איך הורדתי כל כך הרבה במשקל. וממש ממש חשוב לי לקחת אתכם שלב אחד אחורה ולהגיד לכם שבעצם כל השינוי הזה הגיע לא ממקום של להוריד במשקל. תזונה קטוגנית הפכה להיות ממש בטרנד לאחרונה בגלל ההשפעה שיש לה, שבעצם ממש ממש קל להוריד מהמשקל עם התזונה הזאת, אבל אני הגעתי לתזונה קטוגנית בכלל ממקום אחר, בגלל שהיה לי סכרת הריון, בהריון השלישי שלי התחלתי ללמוד קצת יותר על סוכר ועל איך זה בעצם משפיע על הגוף שלי. התחלתי קצת יותר להקשיב לגוף שלי ולהבין מה מעלה אצלי את הסוכר ומה עושה לי טוב ומה עושה לי לא טוב. אני עשיתי שינוי בתזונה שלי במהלך ההיריון והצלחתי לעבור את ההיריון ללא צורך בהזרקות אינסולין. כשנכנסתי להיריון 8 חודשים אחרי הלידה השלישית, אז כולם היו בטוחים שכמובן יהיה לי סכרת הריון שוב, אבל בעיקר בעקבות השינוי המשמעותי בתזונה שלי, אתם יודעים מה? לא היה לסוכרת הריון. ישר הבנתי שהתזונה שלי כל כך כל כך חשובה, ושזה בעצם התרופה הכי טובה שאני יכולה לתת לגוף שלי. התחלתי ללמוד על זה עוד ועוד ועוד, עד שאחרי שילדתי בפעם הרביעית, החלטתי לעשות את המעבר לתזונה קטוגנית לחלוטין, ובאמת ראיתי את השיפור האדיר. אז אני הולכת להתחיל בסדרה של סרטונים שאני הולכת להסביר לאו דווקא רק על תזונה קטוגנית, אבל על מה שאני קוראת לזה אורך חיים קדמוני באופן כללי. כי למעשה לא חייבים באמת לאמץ את כל התזונה הקטוגנית, אבל אם רק מאמצים חלק מהעקרונות של מה שאני קוראת לזה אורך חיים קדמוני, אני מבטיחה לכם שאתם תראו את השיפור האדיר גם בגוף וגם בנפש. אז הסרטון היום מבחינתי הוא סרטון סופר חשוב, כי אני רוצה קודם כל, לפני שנקפוץ אז מה אוכלים ומתי אוכלים ומה אסור לאכול, עוד הרבה לפני זה אני רוצה קצת להכניס אתכם לתוך המהות של מה זה אורך חיים קדמוני מבחינתי ולמה אני חושבת שזה כל כך נפלא. תזונה זה נושא שכל כך רגיש אצל כל כך הרבה אנשים, ואני מבטיחה לכם שאם אי פעם שיניתם את התזונה שלכם או אתם הולכים עכשיו לנסות לאמץ תזונה חדשה, אתם בוודאי תיפגשו אנשים שישאלו אתכם המון המון שאלות, אבל גם שאולי ירימו גבה לגבי האם זה באמת הכי טוב, האם זה באמת הכי בריא. אז אני חושבת שזה חשוב שלפני שמתחילים בכל הנושא הזה, שאנחנו נבנה בעצם את הרציונל של למה בכלל לשנות תזונה, למה בכלל לשנות גישה לאוכל באופן כללי. אז אני חושבת שכדי לעשות את זה אנחנו צריכים קודם כל להבין את המצב הנוכחי. לפני לא הרבה זמן, אולי אפילו רק 100 או 200 שנים, לא היינו צריכים להגדיר תזונה. לא היינו צריכים לבוא ולהגיד למישהו, תגדיר את התזונה שלך כתזונה קטוגנית או תזונה פלאו לצורך העניין. כי פשוט ככה בגדול אנשים אכלו. מאז ומתמיד אנשים אכלו אוכל שהיה כמה שיותר טבעי, בין אם זה ירקות ופירות, דברים שממש הגיעו מתוך האדמה, לבין אם זה דגים, בשר, ביצים וגבינות, חמה וכו'. מה שבעצם השתנה במאה השנים האחרונות זה שתעשיית המזון הפכה להיות סופר סופר
מעובדת. היום אם אתם עוברים בסופר, אתם מופצצים בכל כך הרבה אפשרויות, שרוב התזונה שהיום אנחנו רואים על המדפים בסופרים, זה בעצם מזון שהנדסו את זה כדי להפוך את זה לטעים ולפגוע בדיוק במה אתם תרצו לאכול ובמה תתמכרו. בעצם יש לנו היום כל כך הרבה אוכל שאנחנו מגדירים את זה באנגלית hyper palatable, זאת אומרת סופר סופר טעים, אין לזה תרגום אחר, אבל בעצם משהו שנוגע בדיוק בנקודות של הטעם שלכם כדי לגרום לכם לצרוך עוד ועוד ועוד. תחשבו רגע על קופסה של עוגיות שוקולד צ'יפס שקונים בסופר. זה כל כך טעים וכל כך מתוק ועם כל החומרים שבדיוק אנחנו אוהבים, כדי להפוך את זה שהעוגיה הראשונה שאנחנו אוכלים היא טעימה בדיוק באותה רמה כמו השנייה והשלישית והרביעית וחמישית, וככה אנחנו מוצאים את עצמנו ממש בקלות מחסלים חבילה שלמה של עוגיות לבד. הגוף שלנו בעצם בנוי בצורה שאנחנו יודעים לזהות באופן הכי הכי בסיסי שלנו מתי אנחנו שבעים, גם מבחינת קלוריות וגם מבחינת כל הנוטריאנטים שהגוף שלנו צריך, כל הוויטמינים, מינרלים, חומצות האמינו, חומצות השומן. תחשבו אפילו ילד קטן, ילד קטן אוכל עד שהוא שבע. באיזשהו שלב במהלך השנים אנחנו הורסים את הילדים שלנו והורסים גם את עצמנו בזה שאנחנו כל הזמן מרגילים אותם לאכול אוכל שהוא hyper palatable. באיזשהו שלב כל המנגנון הזה של שובע נהרס אצלנו ואנחנו כבר לא יודעים לזהות מתי אנחנו שבעים ומתי הגוף שלנו קיבל את כל מה שהוא היה צריך לקבל בארוחה. בוודאי שמעתם שאפשר לאכול הכל במידה. אז זה היה באמת משפט נכון, אם לא היה את כל הדברים, באמת הג'אנקים שהיו ממלאים את המדפים שלנו בסופר. את כל האוכל הסופר מעובד, הסופר תעשייתי. את כל הסוכרים, את כל המלחים הפשוטים שהכניסו לנו לתוך האוכל, כל החומרים המשמרים, וגם את כל הכימיקלים ואנטיביוטיקות שאנחנו מקבלים דרך הצומח ודרך החי. אז נכון, לפני 200 שנה יכלנו להגיד לאנשים, תאכלו הכל במידה. היום לצערי זה פשוט כבר לא רלוונטי. המשפט הזה לא רלוונטי. אתם יכולים לבחור לאכול הכל במידה, אבל אם אני אגיד לכם שחלק מאוד גדול ממה שאתם אוכלים זה פשוט רע לגוף שלכם, הופך אתכם ללא בריאים וגורם לגוף שלכם לראות לא כמו שאתם רוצים, בוודאי שהייתם רוצים להוציא את המאכלים האלה מהתזונה שלכם, נכון? אז מה שאני קוראת לזה אורח חיים קדמוני, זה מכיל בתוכו גם תזונה קטוגנית, גם פלאו, גם מי שאוכל לואו קארב או דל פחמימה באופן כללי, לא חייבים לדבוק בדיוק בקטוגני. זאת אומרת, יש כאן מגוון כלים שאפשר להשתמש בהם כדי להגיע לבדיוק מה שנכון לגוף שלכם. אבל מה שכן, מה שאני ממש ממש מעודדת היום, זה החזרה לתזונה קטוגנית. נקייה יותר, פשוטה יותר, נכונה יותר לגוף. אז מה זה בעצם אורח חיים קדמוני? לא, אני לא אומרת לכם עכשיו לעזוב את הבית שלכם ולעבור לגור באוהל וללא מוצרי חשמל ובלי מים זורמים. ממש לא. כמובן שאנחנו נמשיך ליהנות מכל ההתפתחויות הטכנולוגיות וכל מה שמקל עלינו בחיים. אבל כן יש כמה דברים שאנחנו חייבים לשנות, חייבים להחזיר אותם קצת אחורה לאיך שאנשים היו חיים פעם. אז מה שאני קוראת לזה אורח חיים קדמוני, או באנגלית ancestral lifestyle, בעצם אני מפרקת את זה לתוך 4 מרכיבים או 4 נושאים עיקריים, ומתוך כל אחד אפשר בעצם למצוא את עצמכם איפה מתאים לכם, איפה נכון לכם, מה מרגיש לכם בנוח. אז הנושא הראשון לאורח חיים קדמוני זה נושא התזונה עצמה. Macros. Macronutrients זה בעצם הקבוצות של האוכל. כל מה שאנחנו אוכלים בעצם נכנס לתוך אחד משלושת הקטגוריות. חלבון, פחמימה ושומן. ובאורח חיים קדמוני אנחנו בעצם נקפיד על יחס שונה ממה שרובנו אוכלים עד היום. יש אנשים שיוכלו לחיות עם יותר או פחות פחמימה, אבל מה שהכי חשוב מבין כל שיטות התזונה, בין אם זה קיטוגני או פלאו או
דל פחממה, זה לבחור בפחממות שהן באמת בריאות יותר, ואת זה אנחנו נפרט גם בהמשך. אם אני בוחרת לאכול על פי תזונה קיטוגנית, שהיא רק אחת מהשיטות של אורח חיים קדמוני, אז אני ממש ממש יפחית בפחממות שלי לצורך העניין, ואני יגביר משמעותית את הכמות של השומן שאני צורכת. שוב, אנחנו ניכנס לזה יותר בהמשך. הנושא השני שסופר סופר חשוב מבחינתי זה נושא הספורט. כל מה שקשור לתנועה, לתזוזה, הגוף שלנו בנוי כדי לזוז. פעם היינו רצים בשדות, מטפסים על הרים. היום מקסימום מטפסים על הספה. הכמות שעות שאנחנו מבלים היום בעידן המודרני עם מחשב הנייד או מכשיר הנייד ככה, או שוכבים ככה, או יושבים ככה, כל זה לא טבעי לגוף שלנו. אנחנו לא בנויים כדי לעשות את הדברים האלה, ולכן חייבים להשלים את האורך החיים שלנו עם כל כך הרבה תנועה. ומה שממש חשוב לדעת זה שלא כל תנועה שנעשה היא גם טובה לנו. מאוד מאוד חשוב גם להכיר את הגוף שלנו, להקשיב לגוף שלנו. ואני מדברת בתור מישהי שנפצעה, גם בגלל ששנים לא הקשבתי לכאבים, וגם בגלל שהגעתי למאמנים שחשבתי דואגים לי, אבל הם לא דאגו לי. מאוד מאוד חשוב למצוא את הספורט שנכון גם לך או לך, על פי הגוף והמגבלות והפציעות וההיסטוריה של הגוף שלך, וכמובן גם הספורט שמתאים לתזונה שלך או שלך. הנושא השלישי שמבחינתי סופר חשוב וכל כך מוזנח, אף אחד לא מדבר על זה מספיק, זה פשוט מדהים אותי, זה עניין של שינה. שינה זה אחד הדברים, באמת, שינה זה כנראה הדבר הכי חשוב. הרי אנחנו יודעים שאם אנחנו לא מקבלים שינה, אנחנו לא יכולים לתפקד, המוח מפסיק לעבוד, הגוף מפסיק לעבוד, ואם אנחנו הולכים יותר מדי זמן ללא שינה, אנחנו מתים, אשכרה מתים. פעם, שוב, לא הייתה בעיה. השמש הייתה שוקעת, אנשים כבר לא יכלו לראות לאן הם הולכים, הם היו הולכים לישון, הם היו מתעוררים למחרת שהשמש הייתה זורחת. ככה היה, אנשים היו מקבלים מספיק שעות שינה. היום אנחנו לא. השמש שוקעת, אנחנו ממשיכים לאכול ארוחת ערב, לראות טלוויזיה, לשחק בפלייסטיישן, לחזור למיילים, לעשות כל כך הרבה דברים מיותרים שאנחנו לא אמורים לעשות. החוסר שינה גם משפיע מאוד על איך שההורמונים שלנו תפקדים בגוף, וזה כמובן משפיע על ירידה במשקל, על בריאות, על שפיות, על כל כך הרבה דברים. והנושא הרביעי והאחרון זה נושא של סטרס. שוב, יש סטרס שהוא טוב לגוף שלנו, הרי גם ספורט יכול להכניס את הגוף שלנו לסטרס. אבל היום, בעידן המודרני, אנחנו בעיקר איבדנו את היכולת לזהות מה הסטרס שאמור להוציא אותנו מדעתנו, ומה הסטרס שאנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, אנחנו נתמודד, אנחנו נחיה, יהיה בסדר. כמובן שיש גם דברים אמיתיים שמכניסים אותנו לסטרס אמיתי, סטרס נפשי אמיתי, גירושים, כלכלי, סטרס עם הילדים, סטרס עם הלימודים, לא חסר דברים שיכניסו אותנו לסטרס. השאלה מה אנחנו עושים כדי להתמודד עם הסטרס הזה? כי שוב, כל פעם שיש לנו עלייה של סטרס בגוף, אנחנו בעצם מונעים מהגוף שלנו להיות גם בריא וגם להרזות. אז אנחנו בהמשך ניכנס לכל הנושאים האלה הרבה יותר לעומק דרך הסרטונים שלי, אבל היום היה לי באמת חשוב רק להכיר לכם פחות או יותר את האני מאמין שלי, ולמה, למה אני עושה את זה? כי הלמה כל כך חשוב. מעבר בתזונה או מעבר לאורח חיים בריא יותר לא פשוט, במיוחד ששנים היינו רגילים לאכול בצורה מאוד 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 מסוימת, מאוד טעימה. ואתם יודעים, הרגלים קשה לשנות. וכשיגיעו הרגעי משבר ושיהיה את הרגע הקשה, כל מה שאני אספר בסרטונים האלה זה לא מה שיגרום לכם להתמיד. כשקשה, אנשים לא מתמידים בגלל מחקרים שהם ראו או בגלל מידע שהם שמעו. למה אנשים בוחרים להתמיד גם כשקשה? כי הם זוכרים את הסיבה למה. ואני רוצה עכשיו, אני מסתכלת לכולם פה בעיניים, אני רוצה שכולם יחשבו רגע, מה הסיבה האמיתית שאתם רוצים לעשות שינוי בתזונה ובאורך החיים?
אני יכולה להגיד לכם שהסיבה האמיתית בשבילי זה בגלל שאני יודעת שאני רוצה להגיע לגיל 70, לגיל 80, לגיל 90 בריאה וחזקה, כדי שאני אוכל להיות שם לגדל את הילדים שלי ואת הנכדים שלי, ושאני לא אסבול מכאבים. ובתור מישהי שראתה הרבה אנשים מאוד מאוד קרובים במשפחה הקרובה שלי סובלים ממחלות, מסוכרת, מסרטן, ממחלות לב, מאלצהיימר, אני יודעת שאני רוצה לעשות הכל כדי להגן על עצמי. זה הביטוח הכי טוב שאני יכולה לעשות לעצמי, דווקא כשאני צעירה ודווקא כשאני בריאה, להפוך את עצמי לבריאה יותר ולשמור על עצמי כמה שאני יכולה, כדי שכל הסביבה שלי והילדים שלי והנכדים שלי ואולי אפילו הנינים שלי יוכלו נהנות ממני, ולא רק לטפל בי ולדאוג לי. לכל אחד הסיבה למה תהיה שונה. אני רוצה שתיקחו עכשיו דף ועט ותרשמו לעצמכם את הסיבה למה. ותתלו את זה במקום שיזכיר לכם. כי כשיהיה קשה, אתם תצטרכו לזכור את הלמה. כי לא משנה מה אני אגיד, אני לא אצליח לשנות אתכם, אני לא אצליח לשכנע אתכם למה כדאי. זה אתם תצטרכו לעשות בעצמכם, לשכנע את עצמכם כל יום מחדש. כי פיתויים מבחוץ תמיד יהיו. אם בא לכם לשתף אותי, אני אשמח לקרוא בתגובות את הסיבה שלכם, של למה אתם מעוניינים לצאת למסע הזה יחד איתי, ולשנות את החיים שלכם לקצת יותר בריאים וקצת יותר מאושרים. אני אשמח לקרוא את התגובות שלכם למטה. כדי שבאמת יהיו חלק ושלא תפספסו כל סרטון שאני מעלה בנושא, אל תשכחו להירשם לערוץ וכמובן להפעיל את הפעמון. שיהיה לכולם המשך יום נפלא. Love you guys!